שלום ניר, תודה על ההזדמנות. בוקר טוב טל, תודה שהזמנת אותי. קראתי בבלוג שלך שאתה סבור שהבן הממשיך במושבים, המוסד הזה, קרוב לעבור מן העולם. אבל לפני, קצת על המוסד עצמו. מה זה בן ממשיך? הבן הממשיך הוא אותו בן, או נכד, או בת, או נכדה, זה בני זוגם אגב, שבעלי הזכויות בנחלה הבטיחו להקנות להם את הזכויות, את הבעלות בנחלה, כולה, אחרי פטירתם של ההורים. אותו בן ממשיך מתחייב כנגד זאת לגור בנחלה, לבנות את ביתו בה, לטפל בהורים המזדקנים וגם לקיים את הנחלה החקלאית, לעבד אותה ולהתפרנס ממנה ולפרנס את ההורים ממנה. מה מעגן בעצם את הזכויות של הבן הממשיך? שני סטים של נורמות. ראשון הוא תקנות האגודות השיתופיות שמסדירות את זה שבן ממשיך יוכל, אפילו יהיה חייב, להתקבל לחברות באגודה, וזה חריג לכלל שלפיו בעלי זכויות באגודה, בעלי זכויות חברות באגודה, הם תמיד בעלי הנחלות או בעלי משקי עזר. העניין השני שהוא חשוב אפילו יותר הוא חוזה החכירה המשולש שחל בחלק גדול מן המושבים. החוזה שבין המושב, המנהל והסוכנות היהודית המיישבת, שמגדיר את מעמדם של בעלי הנחלות כברי רשות. הוא קובע שאחרי פטירת שני ההורים, מי שיקבל את הזכויות בנחלה, הבן הממשיך לא יהיה חייב למעשה לפצות את היורשים האחרים. הוא לא יורש, הוא מקבל את זה כבן ממשיך, אבל לא יהיה חייב לפצות את אחיו עבור הזכויות. אז מה בעצם ההבדל בין מינוי בן ממשיך לבין צוואה? הבדל עצום. למרבה האירוניה, התחייבות למנות בן ממשיך היא הרבה יותר חזקה מצוואה. התחייבות כזו, בגלל שהבן הממשיך מסתמך עליה, היא בלתי חוזרת. היא לא ניתנת לביטול על ידי ההורים בחייהם כמעט בשום מצב. צוואה, לעומת זאת, אחד המאפיינים שלה הוא שניתנת לביטול ולשינוי תמיד על ידי המוריש. ולכן מי שרוצה להיות בן ממשיך בעבר לא יכול היה להסתפק בצוואה, הוא לא יכול היה לסמוך על זה שזה יבטיח את זכויותיו בעתיד. אבל מה שאתה מתאר לנו כרגע זה בעצם שינוי המציאות האובייקטיבית. המצב השתנה, נכון? החקלאות ירדה, הנדל"ן עלה. קרה עוד משהו במישור המשפטי? חוזי החכירה החדשים שרשות מקרקעי ישראל מוציאה ומחתימה עליהם את המתיישבים כבר אינם כוללים את מוסד הבן הממשיך במתכונת שדיברתי עליה. גם אם הם מאפשרים למנות בן שיבנה בנחלה ויקבל את הזכויות בה, הם אינם מחריגים את הזכות הזאת מן הירושה, והמשמעות היא שאותו בן ממשיך כן יצטרך לפצות את אחיו ביום שהוא יקבל את הזכויות. זה קיים בכל החוזים במושבים שאינם סוכנותיים, כולל מושבים שהסוכנות היהודית יוצאת מן התמונה, כלומר החוזים שאנחנו קוראים להם דו צדדיים וכבר לא תלת צדדיים, וגם קיים בחוזים שהרשות מחתימה את המתיישבים במסגרת אותו הסדר עיגון זכויות, שאולי נדבר עליו בהקשר אחר, במקום אחר, דהיינו הסדר שבו מאפשרים לבעלי נחלות לרכוש את זכויות החכירה בנחלה שלהם, וכדי לרכוש את זכויות החכירה הם צריכים לחתום על חוזה חכירה שאין בו בן ממשיך. אחרי שאמרתי את זה אני רוצה להדגיש, מי שכבר הסדיר מינוי של בן ממשיך, וההסדרה הזאת נעשתה כדין ונרשמה כדין במושב ובמנהל, ברמי, זה לא מבוטל, והבן ממשיך יש לו זכויות והן ברות הגנה וקשה יהיה לו מאוד לבטל אותן כמו שאמרתי. אבל היום למנות בנים ממשיכים חדשים זה יהיה כמעט בלתי אפשרי. מה לגבי בנים ממשיכים שכבר נרשמו כדין לצורך העניין? שאלה טובה. אני חושב שמי שהזכויות שלו מוסדרות ונרשמו כדין איננו מושפע ישירות מהשינוי הזה. הזכויות שלו מוגנות, קשה מאוד לבטלן. אבל, כמו שאמרתי, היום, במצב המשפטי היום, למנות בנים ממשיכים חדשים כמעט בלתי אפשרי. הצגת לנו פה איזושהי דילמה. מצד אחד, אף בן ממשיך לא יעשה את העבודה הזאת, לא יבנה את ביתו, אם הוא לא יודע שהזכויות שלו מובטחות. מצד שני, אמרת לנו שהדין כיום פסל את האפשרות הזאת, ואנחנו לא יכולים
לגשת יותר באפיק הזה. מה עושים? מה שאני מציע הוא הסכם בין יורשים לעתיד. לפי ההסכם הזה, אותו אח שיקבל זכויות בנחלה ויבנה את ביתו, יתחייב כלפי אחיו לפצות אותם בעתיד, או בדרך של ויתור על חלקים אחרים בירושה העתידית, או בדרך של הקניית זכויות או מגרשים בנחלה, וכנגד זאת האחים יסכימו לכך שההורים יבטיחו לו בדרך של צבא או בדרך אחרת את הזכויות בנחלה. הדבר הזה צריך להיות שקוף, במעורבות של כל האחים, כל היורשים, במעורבות של ההורים. היתרון הגדול שלו, מעבר לכך שהוא ישקף איזשהו תהליך משפחתי, הוגן, הגון ומקובל על הכל, היתרון שלו בכך שאיננו מערב, לפחות בשלב הראשון, גורמים חיצוניים, הוא אינו תלוי בהסכמה של רשות מקרקעי ישראל, או המושב, או רשם הירושה, לא טעון מיסוי, הוא נותן ביטחון ויציבות לתא משפחתי שלם. אז אמרת לנו שצוואה תמיד ניתנת לשינוי, לביטול. אז תן לי להקשות עליך. נגיד אני בתור בן ממשיך, איך אני יכול לסמוך על זה שהצוואה הזאת לא תשונה בעתיד? אתה לא יכול. יש סיכון כזה. אבל פה היופי שבהסכם בין יורשים. ההתחייבות של האחים תתפוס גם אם הצוואה תשונה. כל זמן שהילדים, או אפילו אחד מהם, או חלקם, הם יורשים על פי הצוואה, הרי שאותם ילדים שיורשים על פי הצוואה, והם גם צד להסכם בין יורשים, מחויבים על פיו. גם אם הצוואה תשונה, ההסדר שנקבע בהסכם בין האחים יתפוס. הסיכון היחיד, והוא קיים, אני לא יכול לבטל אותו, הוא שההורים יתהפכו עד כדי כך שהם יצוו את הנחלה למישהו אחר שאיננו אחד מילדיהם, איננו צד להסכם בין היורשים, אבל זה מקרה חריג מאוד ונדיר מאוד. אז תיארת לנו מצב שבו אח אחד מקבל את הנחלה, אח אחד אחר יכול לקבל זכויות במגרשים. מה שאתה מתאר לנו פה זה עסקה במקרקעין. זה לא חייב דיווח ואולי גם מיסוי? לא, זאת לא עסקה במקרקעין, כיוון שהזכות של אדם לצפות שביום מן הימים הוא יזכה בנכס מקרקעין בירושה, היא אולי לגיטימית, אבל היא לא זכות במקרקעין. דווקא בגלל מה שאמרנו קודם, שההורה לא חייב לצוות לו, ואפילו אם הוא עשה צבא, הוא יכול לשנות ממנה. אז יש לו איזושהי ציפייה לילד, יש לו איזושהי ציפייה לזכות בנחלה או בחלק ממנה, אבל הציפייה הזאת היא לא זכות במקרקעין, וכשעושים עסקאות לגבי ציפיות כאלה, הם לא חייבות דיווח, ואין עליהן מיסוי. מרתק. עשית לי סדר במונחים האלה. עכשיו, בוא רגע נהיה תכלס. אם אני בן למשפחה שנמצאת במושב, נחלה, יורשים פוטנציאליים וכו', בנושא הזה העברה בין דורית, מה היית מציע לי לעשות? הייתי מציע לחשוב על פתרון יצירתי שמתאים למשפחה שלך ולנסיבות שלך. כל מה שאמרתי עד עכשיו זה לא ייעוץ משפטי קונקרטי, הכל תלוי במשפחה, בנחלה ובגורמים משתנים רבים אחרים. אבל נדמה לי שהצגנו כאן איזשהו פתרון שמבין שלושה, מינוי בן ממשיך, פיצול נחלה והסכם בין יורשים לעתיד, הוא פתרון שיש בו היבטים פשוטים יחסית, הוא פחות יקר, הוא ישים והוא פנים משפחתי, ככה שאיננו תלוי בשורה של גורמים אחרים שיכולים לסבך את התהליך ואולי אפילו לסכל אותו. ניר, באילו נסיבות צורך כזה מתעורר? יכול להיות כל מיני סיטואציות. אני למשל נזכר עניין שהיה לי לא מזמן במושב אזור הכנרת. שם זה דווקא בא מהצד של ההורים. הם כבר הסכימו לאפשר לאחת הבנות שהתגרשה לפני זה להקים בית בנחלה. אפילו האחים קיבלו את זה, אבל אז התברר שכדי לבנות את הבית היא צריכה משכנתה, וכדי לשעבד את המשק ההורים צריכים להסכים לשעבוד, והשעבוד יחול על כל הנחלה. דווקא זה עורר את האחים, ובצדק,
כי גם אם הבת תחזיר את ההלוואה, בסופו של דבר השעבוד יחול על נחלה שהם מצפים לזכויות בה, והדבר הזה הביא את כל המשפחה אלינו והסדרנו את כל הסיטואציות שיכולות להתעורר עקב השעבוד הזה, מה שאפשר להורים לחתום על השעבוד בלב שלם ובידיעה שכל הילדים שלהם מאחוריהם. אז אחרי כל אלה אני מציע למי שמתמודד עם דילמות כאלה לחשוב גם על הפתרון שהצענו כאן, לבדוק אם הוא מתאים לכם ולפנות לייעוץ משפטי מתאים כדי לעשות את זה מעשי ולפרוט את זה לפרוטות. תודה ניר, עשית לי סדר, היה מאוד מעניין. תודה.